שלנו שנמצא בכיכר הבימה בתל אביב. מה קורה שם? ערב טוב, אנחנו לא יכולים להמשיך פה בשידור כי עולים עלינו פה המפגינים. לצערי הרב אין משטרה, רעש, בינתיים זה לא אלימות, אבל כן יש כללות, גידופים, וזה מצטופף יותר ויותר. סליחה, אבל עצם זה שאתם לא יכולים לנהל שידור זה אלימות. אני מתביישת, ריקלין, אני מתביישת. אני כל כך הרבה שנים הייתי בשמאל. שרה, אני לא... זה אנשים שמדברים בעד הדמוקרטיה ולהפגין וסותמים לנו את הפה, אני לא מצליח לדבר, אני לא שומע שום דבר. אז אני מעביר את השידור חזרה אליכם. כן. תודה, ריקלין, אם זאת לא אלימות אז מה כן? זה בהחלט סתימת פיות אלימה ביותר. תודה רבה לך שם. אנחנו עכשיו...